שלום לכם, צופים יקרים. שמעתם פעם על התחרות שעשו השמש והרוח? אספר לכם. פעם, השמש והרוח ראו בן אדם, צועד לו ברחוב, מעיל, פרווה, פשעה. ראו שהוא מבסוט מעצמו. אמרו אחת לשנייה, רגע, עד מתי זה האיש הזה יהלך ככה, שלב ושאנן? בואו, בואו נוציא לו את המעיל הזה, בואו נגרום לו לזרוק את המעיל. על מי הוא משוויץ? אמרה הרוח, אני ראשונה. הרוח התחילה להתגבר, להתגבר, להתגבר. רואה הבן אדם למטה שהרוח היא חזקה, עוד רגע מעיפה ממנו את תמעיל, רוחס כפתור אחד, הרוח מתחזקת עוד יותר, רוחס גם את השני, התחזקה יותר, רחס גם את השלישי. היא רואה שזה כך, מפעילה את כל הכוחות שלה, מערבלת אותו, והוא קושר את החגורה. כשהוא רואה שהרוח חזקה מאוד מאוד, אין ברירה, מחבק את עצמו בזרועותיו. וכך הוא פוסע. טוב, הרוח הרימה ידיים. אומרת לשמש בכבוד. השמש, יום מעונן היה. שולחת קרן אחת. אחת ככה, טק, עד לבן אדם. הקרן הראשונה, קצת נהיה לו חם, כפתור אחד הוא פתח. עוד קרן אחת, פתח את הכפתור השני. את הקרן השלישית, פתח את המעיל. התחזקה, יצא מהעננים, הוריד את המעיל. יש לזה מוסר השכל. לא ברוח. ולא ברעש. כשאתה רוצה לשנות מישהו, תדבר אליו בנועם. דבר אליו בחמימות. מה שהרוח לא הצליחה לעשות, הצליחה השמש לעשות, עם החום שלה, עם המתיקות שלה. אנחנו רוצים לפעמים באמת למחות מול עוולות, חוש הצדק שלנו עובד שעות נוספות, כואב לנו שאנחנו רואים דברים, רואים התנהגויות מסוימות, ואז כמו מעליהם עולים בפינו משפטים קשים. לדעת שזה לא עובד. התורה הקדושה שציוותה הוכיח, תוכיח את עמיתיך, ולא תישא עליו חטא. מה התורה רוצה? אומרת התורה מצד אחד, אם אתה רואה את חברך חוטא, אתה רואה אותו טועה, תתקן אותו, תוכיח אותו, אבל תיזהר באותה מידה שאתה רוצה להוכיח ולתקן אותו, שאתה לא תתקלקל, ולא תישא עליו חטא. אל תעליב אותו, אל תבייש אותו, אל תלבין את פניו ברבים. לא, אבל זה בוער לי, אני רוצה. בוער לך? תירגע. אתה לא תצליח ככה. אם אתה תוכיח אותו מתוך כעס, הוא לא ישמע. אם אתה תעליב אותו, הוא לא יקבל את הדברים. ישנו פסוק שאומר כך, אל תוכח לץ פן ישנאיכה. הוכח לחכם ויהאבקה. ניקח את הפירוש הפשוט, אל תוכיח לץ. אם אתה רואה אדם ליצן, אדם שעושה צחוק מכל הקדוש והיקר, אתה תשקיע אנרגיה לחינם. אתה תוכיח אותו, אתה תגיד לו שזה לא בסדר וכן בסדר. הוא יוציא איזו בדיחה, ישטוף מהשרוול בדיחה, הפיל הכול. אל תוכח לץ, פן ישנאכה. מה התוצאה תהיה? שנאה. הוכח לחכם ויאהבקה. אדם חכם ששומע את תוכחה, הוא אוהב אותך. הוא יודע שאתה רוצה את טוב, טובתו, בזה ובבא. השלה הקדוש רבי ישעיה הלוי הורוויץ, שמנוחתו כבוד בטבריה, אומר פירוש יוצא מן הכלל. הוא אומר, לא מדובר בשני האנשים, בלץ מול חכם. לא. מדובר פה באותו אדם. יש אדם שצריך להוכיח אותו, שצריך לתקן אותו. אם אתה תוכיח אותו במילים קשות, תקרא לו לץ, תקרא לו רשע, תקרא לו אדם לא טוב, אתה תגרום לו לשנוא אותך, הוא לא רוצה לשמוע, הוא לא רוצה לקבל. אבל הוכח לחכם, תאמר לו אתה חכם, אתה בסדר, אתה אדם טוב, לא מתאים לך. הוכח לחכם וייאבק. לא רק שלא ישנא אותך, גם יאהב אותך. אם אתה רוצה לבקר, אם את רוצה לבקר, אם את רוצה להשמיע איזו מילת ביקורת. כמה שומה עלינו לעטוף את המילים של הביקורת שלנו בהרבה הרבה מעטפות של חום, של אהבה, של חיבה, של פרגון. רק כך אנחנו יכולים לתקן מישהו. רק כך נוכל להשפיע על מישהו. אם נפנה אליו בתור חכם, הוכח לחכם וייאבק. זה הילדים, זה הבעל, זו האישה, מי שיהיה. רק לפנות בצורה טובה, רק נלמד מהמשל של השמש. אם אתה פונה בחמימות, אתה יכול להעמיס גם את הלב הקשה ביותר. אם אתה פונה בכוח גדול, ביד חזקה, בזרוע נטויה, ברוחות ובברקים ובב... וברעמים, הדברים לא יכולים להתקבל. האדם מאוד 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 מגן על עצמו. האדם לא אוהב לשמוע שהוא לא בסדר. אז מה קורה אם הוא שומע ביקורת? אוטומטית הוא מתחיל להתגונן. אוטומטית הוא מתחיל להצדיק את עצמו. אבל אם אתה מצליח להעמיס אותו, אתה מצליח לדבר אליו יפה, בנועם, באהבה, אין כבר, זהו, אין קווי הגנה, אין חומות, הוא פתוח, הוא מוכן לשמוע גם את הביקורת. דרכיה דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. צאו ובידקו את כל אלו שברוך השם התקרבו ליהדות, שברוך השם התחילו את דרכם והם פוסעים כבר כמה שנים בתוך עולמה של תורה ותשובה. רובם ככולם יעידו שהדבר היחידי שעזר זה לא האיומים, לא ההפחדות, לא הצעקות. רק מישהו שידע לגשת אליהם, ישר ללב, בנעימות, באהבה, הסביר להם למה זה טוב, למה זה כדאי, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. אז גם במצוות התוכחה, שהיא מצווה חשובה, למרות שהיא קשה ליישום, אין ספק, מי רוצה להעיר, מי רוצה לבקר, בטח שזה לא קל, אבל אם אנחנו באמת אוהבים את הזולת, צריכים לנו גם ליישר אותו, ליישר אותו אבל בענווה, ליישר אותו בעדינות. נעשה את זה בצורה נכונה, נצליח גם במצווה הזו. אדרבה, אם אדם מוכיח את חברו בדברים שבגוף, על אחת כמה וכמה צריך להוכיח אותו, דברים שבנפש. כאן צריך באמת, אבל, לעשות את זה בצורה חכמה. אמנם כתוב שבדור האחרון, אם אדם מאיר לחברו, אומר לו, טול קסם מבין שיניך, קסם, הוא אומר לו, טול קורה מבין עיניך. כלומר, מה אתה חושב שאתה מושלם? נכון, אבל זה עדיין לא פותר אותנו ממצוות התוכחה. עדיין. אנחנו צריכים להוכיח, אבל מה? החוכמה היא לדעת איך לעשות זאת. אם נלמד לעשות את זה בצורה נכונה ומיטבית, לא רק שלא נגרום חלילה לפירוד, אלא נרבה אהבה ואחווה, שלום ורעות.